המכללה בשבילי זה הבית האלטרנטיבי שלי והמשפחה האלטרנטיבית שלי. נקודת ההתחלה הכי מדויקת שיכלתי לדמיין לעצמי. אני צ'ילה עזרא, נחטפתי מהבית שלי, מהעיר שלי, מהחיים שלי, בכפייה ובכוח על ידי סוחרי נשים לארץ. אחד הסימפטומים המובהקים של הטראומה זה שאנחנו תמיד חשות אימה. כבר אין מקום לשאת עוד משהו. המכללה הייתה פעילה לטובת סטודנטיות שהן לבד ובודדות והן רוצות פשוט להיות ביחד. הביחד הזה הוא באמת באמת מקום שהוא מרפא. לחוות מחדש את החטיפה שלי ואת התרסקות העולם ולהיזכר בעקבות מה שקרה לכל החטופים במהלך המלחמה הזאת, אז זה פחד לצאת מהבית, לא להיות מסוגלת לעשות את הדברים הכי בסיסיים ומינימליים. סף החרדות פשוט עלה ברגע אחד. אני יודעת שיש מקום אחד שהוא יציב, שאליו אני יכולה לפנות. והתחלתי לאט לאט להפוך להיות החברה הטובה ביותר של עצמי, כי פרגנו לי וכי אמרו שאנחנו נחבק אותך עד שאת תדעי לחבק את עצמך.